ממה צריך בן אדם להיזהר בראש השנה הכי הרבה? כתוב במחזור בית דין. מחזור בית דין. מחזור ראשון. היזהר מאוד להרחיק מכל מריבה ומחלוקת וכעס, כדי שלא ייתן פתחון פה למקטרג. אחי ורעי אהובי אשר כנפשי, רגע לפני שאנחנו עוברים לשיעור, אבקש את תשומת לבכם. אני מבקש את עזרתכם היום, לקחתי על עצמי בסייעתא דשמיא ובעזרתכם הנדיבה להחזיק את כל אל הוראה ומשפט כהמשך של מורי ורבי הרב מאיר אהרון עליו השלום. מוריי ורבותיי, אנא ממכם, תעזרו לי להחזיק את הכולל בהרחבה, בגשמיות, ברוכניות, להחזיק את הדיינים, להוסיף עליהם, לעלות מחיל לחיל בתורה ויראת שמיים, והקדוש ברוך הוא ישלם לכם כגמולכם הטוב, בבנה, בחיה, במזונו ובכול הרוויחה, בסייעתא דשמיא, שתראו אותה בפועל ממש. כל שקל ושקל שאתם נותנים יחזור אליכם ביתר שאת, ביתר עוז, ותראו ברכה והצלחה בכל מה שאתם צריכים, גם בגשמיות, גם ברוחניות וגם בחינוך הילדים. למטה בתיאור הסרטון ישנו לינק שאפשר באמצעותו לתרום באופן ישיר. תבורכו מפי עליון. טבע בן איש חי, וגם הכעס הוא סימן רע ביותר. כעס זה סימן רע ביותר. אוי ואבוי. ויש להיזהר, מוסיף הבן איש חי, שלא להקפיד אפילו בלב בלבד. אתה יודע מה זה? אתה צריך להיות בראש השנה 48 שעות, הכל טוב, הכל טוב. ומוסיף המחזור בית דין, רק ישמח ליבו, כי קדוש היום לאדוננו. כבודו מבין מה קורה פה? ישמח ליבו. איך תכעס, כן. עכשיו אני מצטט את הלושן של המשנה ברורה. והנה, כל אלו העניינים עושים הכל לסימן טוב. ולכן פשיטה שיזהר מאוד, שלא יכעס בימים אלו, הוא כבר עושה את זה בימים, מלבד גודל האיסור, כדי שיהיה לסימן טוב. רק מה יהיה? רק יהיה שמח ליבו ובטוח בהשם עם התשובה ומעשים טובים. עכשיו מילה לנשים. כנראה שהבן אישך ידע שם בעיראק על מה באים הכעסים. והאישה צריכה להיות זריזה לערוך השולחן ולחסותו במפה יפה קודם שיבוא בעלה מבית הכנסת, כדי שבבואו ימצא שולחן ערוך. וכדי לשכנע אותה, אז הוא כותב, הוא לסימן טוב. זה עצמו, שהשולחן מסודר, זה לסימן טוב. אם יזדמן שבא, יש את ההוראה לנשים, עכשיו את ההוראה לגברים. אם נזדמן שבא ולא ראה שולחן ערוך, לא יתקוטט עם אשתו ויכעס, דאקה סימן רע ביותר. אלא יסבול. ולא יקפיד אפילו בלב. ואם אנחנו מדברים על יהודים מעיראק, אז היה תלמיד של הבן איש חי, כמדומני תלמיד, או תלמיד חבר, שקראו אותו רבי יהודה פתיא, הוא היה גר שם, אחר כך עלה לארץ. הוא היה מקובל, יש לו ספר שנקרא רוחות מספרות, מי שרוצה לא לישון טוב בלילה, שיקרא את הספר הזה. אז הוא מספר, מי שרוצה לא לישון בראש השונה. הוא מספר שבאחד מלילות ראש השנה, כשהוא היה בירושלים, התארחו אצלו על השולחן חמישה עניים. אחד מהם עשה תנועה לא רצויה, וכל הנרות שמן שהיו על השולחן התהפכו ונשפכו. והיה חושך בחדר. אני מתאר לעצמי מה הבן אדם היה חושב באותו זמן. סימן רע לכל השנה, חושך. החשיכו לו את השנה. הוא אומר, לא כעשתי. והוא השיג נרות אחרות, והוא עיר, הוא מספר הרבי יהודה פתיא על עצמו, והוא עיר את החדר, הוא הזמיר עברת אש, עיר את החדר. אחרי כמה דקות נכנסה זוגתו עם מגש גדול של דגים, ומכיוון שהרצפה הייתה גליצ'ה, היא התחלקה ואפו כל הדקים, ואיך הוא חטפה כזאת מכה, השם ירחם, והוא רץ להרים אותה.
וכשהוא רץ להרים אותה, הוא כתף כזה סלטה, שאיך אומרים, הוא... גם הוא החליק. ואז הוא הרגיש שהקדוש ברוך הוא בזה מנסה אותו. הוא הרגיש שהקדוש ברוך הוא בזה מנסה אותו, והוא החליט שהוא לא יכעס, ושהוא לא יקפיד, ושהוא יהיה בשמחה, והוא יתגבר על הכעס שלו ועל הכאב שלו, והכל הוא החליק. הוא החליק ברוחניות. ובאותה שנה הוא מסיים, זכיתי לשנה טובה. היו לי הרבה גילויים גדולים וחידושים בתורה, בנגלה ובנסתר. ללמדך שזה לא החושך, וללמדך שזה לא ההחלקה. ללמדך שזה הכעס. ברגע שיש כעס בפנים, אתה משהו לא מסתדר לך, והוא שם החזן, והוא שם הבעל תוקע, והוא שם זה, והוא לא שם, ועולה לך, כמו שאומרים, זה בפנים, התינה עולה בפנים, אז אף על פי שאתה מתגבר, ואתה צדיק גדול וכולו וכולו, אבל זה לא, זה לא, זה לא, זה לא בסדר, זה לא תקין, וזה חלילה, זה חלילה יכול לעשות סימן לא טוב, זה חלילה יכול לעשות שנה לא טובה. אז מוריי ורבותיי, הכעס זה יותר חמור מהכל, ולכן מי שכועס שמטרידים אותו מלומר תהילים, או מי שכועס שמפריעים לו ושואלים אותו שאלות בסעודת החג, אבל בסופו של יום הוא כעס, אז מה שווה התהילים ומה שווה הזה ומה שווה כל הדברים. אני רוצה רק לספר שאחרי שהרבה מתחתן הרי בחורף, והיה גשם. פעם בא מישהו לרבא ואמר לו, שהוא לא יודע אם חופה כשיורד גשם זה סימן לא טוב או כן טוב או לא טוב או כן טוב, הרבא אמר לו, אצלי ירד הרבה גשם בחופה ואני ברוך השם מרוצה מהשידוך. אז קודם כל צריכים לדעת, להיות אנשים עם ראייה חיובית, לא כל כך ראייה שלילית, לא כל דבר רק זה סימן לזה, והשתבח שמנו, אנחנו בחב"ד מלאים באנשים כאלה, שלפעמים הם רואים דברים כאלה עדינים, וואי וואי וואי, אני אספר לכם אחר כך, אחרי שאני אחבא את המצלמה. משהו כזה. בקיצור, לכל הצרות, אתם יודעים, יש פולני גליציאני, זה מיוחד. אז הפוילישרס הזה, הם גנבו את כל התכשיטים של הרבץ, הכל הרימו בלילה הזה של החופה. הם הרימו את כל הקומה, יש הרי באולמות, יש חדר שהבני משפחה יכולים לשים את הבגדים שלהם, לשים את המעילים שלהם וזה. בקיצור, רוקנו אותם גנבי פולין, גנבי ורשה. הרימו הכל. בין שאר הדברים שהם הרימו, הם הרימו גם הכתובה של הרבי גם כן. החתונה הסתיימה מאוחר, והרבי והרבי אצלנו הלכו הביתה, וכשהרבי הגיע הביתה, הוא חיפש את הכתובה, הוא ראה שאין כתובה, אז הוא פשוט חזר חזרה, הוא אומר, הלכנו ביחד חזרה לשוור, ככה הרבי מספר. הלכנו חזרה לשוור, השוור עד היה ער. אמרנו לו, שוור, אין כתובה, הוא אומר, אז השוור לקח, והתחיל לכתוב את כל הכתובה בכתב יד קודשו. והכתים עליה שני עדים, נתן להם והם הלכו הביתה. ואז הרבי סיים ככה. ואני הרווחתי עוד כסב יד קודש. בא אליי איזה אדם אחרי החופה, באמצע הלילה, כן? ואין זה, אז עשינו לו עוד פעם כתובה. ואחד אחר הגיע ואמר שהטבעת של הקידוש היא נאבדה. אתה יודע מה זה אומר לאנשים? הטבעת של הקידושים, איך אומרים, היא נאבדה. הטבעת של הקידושים היא נאבדה. אז מה זה אומר? אז אני אומר, תראו מה הרבה, אצל הרבה הכתובה נגנבה. ומה הוא אמר? ואני הרווחתי כתב יד קודש. כאילו, איך הוא מסתכל?